לא, לא, לא. אני לא שולף הבטחות פומפוזיות מהשרוול. אתם כבר יודעים שאינני כזה. אבל בכל זאת אני רוצה להציג בפניכם את התוכנית האסטרטגית שלי. לא מצע ולא סיסמאות קליטות. את המסמך הזה, חזון העיר, גיבשנו מזמן בתחילת הדרך, ובשנת 2017 עדכנו אותו. זוהי תוכנית נרחבת שהוכנה בתהליך משתף, לפחות 1,000 שעות, ומקצועי. המסמך הזה הוא הבסיס לתוכניות העבודה המפורטות שלנו, שחלקן כבר בביצוע. השאר יבוצעו בקדנציה הבאה. כך למשל, תוכניות העבודה שכבר יצאו לדרך, כוללות הרחבת יום לימודים ארוך לכל בתי הספר בעיר והרחבת האחריות על גילאי לידה עד 3. בין היתר נכנסה העירייה לבניית מעונות וגני ילדים ל-0-3 שיוזכרו לגורמים פרטיים כשרמת הסבסוד בהם תיקבע בהתאם ליכולת התקציבית של עיריית תל אביב יפו, וכמו שאני מכיר את עצמנו, נגיע לזה. כמו כן הוכנסו הקלות בהוצאת היתר לשימוש חורג, נטפל בהכשרה לגננות ועוד ועוד. אז אם אתם רוצים לקרוא על יתר התוכניות שלי ושל סיעתי תל אביב אחת בנושאים כמו חינוך, תחבורה, קהילה, סביבה וכולי, אתם מוזמנים לעיין בחזון. הוא נמצא באתר העירייה ויש גם לינק כאן למטה.